סקארלט ג'והנסון. ועוד משהו, היא בת 46 והוא בן 34. הם התיידדו בזמן צילומי הסרט ההצעה ב-2009. את ערב השנה החדשה הם העבירו יחד. הדוברים כבר שיגרו את ההודעה המקובלת שאומרת שהם רק חברים טובים. גם ברד ואנג'לינה התחילו ככה. ועוד שמועות על זוג חדש, זק אפרון, רווק טרי ורומר וויליס, בתם של דמי מור וברוס וויליס. אפרון בן ה-23 העביר את החגים עם משפחת וויליס, ושם נוצר החיבור בינו לבין רומר שצעירה ממנו בשנה. ובטח לא תופתעו לשמוע שסלינה גומז מכוכבות ערוץ דיסני, שהיא, אם אתם זוכרים, החברה הטריה של אליל הבנות ג'סטין ביבר, חוטפת עכשיו איומים מהמעריצות. אם פעם היו שולחים מכתבים עם אותיות גזורות מהעיתון, היום הבנות מסתפקות באיומים בטוויטר, שם הן כותבות לה, אם תשברי לג'סטין את הלב אני אהרוג אותך, ואם את באמת החברה שלו זה הסוף שלך, אנחנו שונאות אותך. עכשיו אצלנו שוב 60 שניות של פטריוטיות. הבמאי דיוויד לינץ', במאי חשוב בהוליווד, בחר בקליפ שבימה במאית ישראלית מתחילה ללוות את השיר החדש שלו. תראו. דיוויד לינץ', אחד מחשובי הבימאים בהוליווד, שעשה סרטים כמו כתיפה כחולה, מלהולנד דרייב וסיפור פשוט, ואת הסדרה טווין פיקס, הוא גם מוזיקאי חובב, שהזמין יוצרים מכל העולם לשלוח לו הצעות לקליפים לשיר החדש שלו שנקרא I Know. מבין 450 שנשלחו, נבחר הקליפ של תמר דרחלי מישראל, בת 28 מחולון, הנושא גבר אובססיבי ששולט באקסיט שלו באמצעות שלט רחוק. דרחלי, במאית פרומוים בטלוויזיה, עבדה על הקליפ בלילות במשך 10 ימים. חוץ מהכבוד יש גם פרס כספי של 2,000 לירות סטרלינג, קצת יותר מ-11,000 שקלים. ההפקה, היא אומרת, עלתה יותר, אבל לא אכפת לה. רספקט לתמר דרחלי. לירון, תכף עם עדכון ממצבו הגבולי, בואו נגיד, של ג'קי בספרד בבית האח הגדול שם, אבל קודם, אנה אהרונוב נורא רוצה להתחתן כבר. כן, אנה חוגגת עוד מעט.